פרק ח'. ויהי אחרי כן, וייך דוד את פלישתים ויכניעם, וייקח דוד את מתג האמה מיד פלישתים. וייך את מואב וימדדם בחבל, השכב אותם ארצה, וימדד שני חבלים להמית, ומלוא החבל להחיות, ותהי מואב לדוד לעבדים נושאי מנחה. וייך דוד את הדד עזר, בן רחוב מלך צובה, בלכתו להשיב ידו בנהר פרת. וילכוד דוד ממנו 1,700 פרשים, 20,000 איש רגלי, ויעקר דוד את כל הרכב, ויותר ממנו 100 רכב. ותבוא ארם דמשק לעזור להדד עזר מלך צובה, וייך דוד בארם 22,000 איש. ויישם דוד נציבים בארם דמשק, ותהי ארם לדוד לעבדים נושאי מנחה, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. וייקח דוד את שלטי הזהב אשר היו אל עבדי הדד עזר, ויביאם ירושלים. ומבטח ומברותיתי ערי הדד עזר לקח המלך דוד נחושת הרבה מאוד. וישמע תועי מלך חמת כי היכה דוד את כל חיל הדד עזר, וישלח תועי את יורם בנו אל המלך דוד לשאול לו לשלום ולברכו על אשר נלחם בהדד עזר, ויקהו כי איש מלחמות תועי היה הדד עזר, ובידו היו כלי כסף וכלי זהב וכלי נחושת. גם אותם הקדיש המלך דוד לאדוני עם הכסף והזהב אשר הקדיש מכל הגויים אשר כיבש, מארם וממואב ומבני עמון ומפלישתים ומעמלק ומשלל הדד עזר בן רחוב מלך צובה. ויעש דוד שם בשובו מהכותו את ארם בגי מלח שמונה עשר א'. ויישם באדום נציבים, בכל אדום שם נציבים, ויהי כל אדום עבדים לדוד, ויושע אדוני את דוד בכל אשר הלך. וימלוך דוד על כל ישראל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו. ויואב בן צרויה על הצבא, והושפט בן אחילוד מזכיר, וצדוק בן אחיטוב, ואחימלך בן אביתר כהנים, וסריה סופר, ובניהו בן יהוידע, והקרתי והפלתי, ובני דוד כהנים היו.